על אף הפגיעה בך, אני מחזק את ידיך להמשיך ולהמשיך במערכה, ונכון לך עוד תפקידים, אני רואה את היכולות שלך, ואני מייצר על מה שהיה, אבל מחזק אותך וסמוך ובטוח שעוד נראה אותך מעלה הדרך צומח ומתפתח במערכת החינוך בישראל. תהיה ברכה, תצלחה. שר הרב והמפקד. שלי, אנחנו נעביר את המסר, מהאירוע הזה אנחנו בסך הכל מתפתחים, גם בתוך בית ספר וגם אני ברמה אישית, ואני חושב שאנחנו רק יוצאים מזה חזקים. תודה. תודה שי.